The Oren Bar Khan Show. רומן קוליצ'נקו, תודה רבה שבאת להתארח אצלי בתוכנית. שלום. כמה דברים על רומן קוליצ'נקו, מעל 30 שנה בעולם האגרוף, ספורטאי, הוא מאמן אגרוף קלאסי. רומן בעצם מתאמן בשני נבחרות אולימפיות, לטביה וישראל. לשם המחשה, נבחרת אולימפית, חבר'ה שמתאמנים לאולימפיאדה. מן הסתם פה מדובר באימונים מאוד מפרכים, התמדה, מחויבות, אימונים חזקים. מקום 5 בעולם, וואו, ריספקט, כבוד גדול. ומבערך 2007 מאמן אגרוף מקצועי. אז רומן, תודה רבה שבאת להתארח אצלי בתוכנית. אורן, תודה לך. הזמנת. כן, אני באופן אישי שמח שאתה פה, כי אני חושב שחלק מהמודעות והעצמה שלי בשנים האחרונות, זה הרבה גם בגלל הספורט, ואתה חלק נכבד באימוני אגרוף שהייתי עושה איתך. אז רומן, הייתי רוצה להתחיל שתספר לי ככה, איך התחלת, איך נכנסת לעולם האגרוף, האם יש איזה רגע משמעותי, רגע של וואו כזה, שאתה יכול לתאר לנו, שאז הבנת שאתה רוצה לעסוק בזה באופן יותר מקצועי. כן, אז קודם כל שלום לך, תודה שהזמנת. תסתכל, הסיפור שלי מאגרוף התחיל מילדות, זה התהליך שהתחיל מגיל 11, מ-1988, כמו כל הילדים, הלכתי לחוג עם החברים, בארץ או? זה היה בלטביה, אז זה היה בברית המועצות, כן, ב-1988, והתחלתי את התהליך, וכמו שהתברר שהתחלתי את התהליך ששווה עשרות ועשרות שנים, תהליך שונה, כי מתקופה לתקופה, אגרוף בשבילי היה משהו אחר, לא לגמרי, אבל תקופה אחרת, בתור מתאגרף, בתור מאמן, ועכשיו אני גם לוקח את זה לכיוון יותר פסיכולוגי, יותר עבודה עם מחשבות, רגשות. כמובן לא לשכוח את כל התהליך שאני לקחתי, והניסיון שיש לי עם הגוף ואומנות עצמי. בדיוק. אם אתה שואל, מה הרגע הוואו הזה שלקח אותי? כן, אם תוכל לתאר איזה רגע וואו שגרם לך להבין שפה זה... זה היה רגע הצלחה. אני יצא ככה, שזה היה 29 קרבות הראשונים שלי, אני ניצחתי. אני מדבר על ילד בין 11-12, זה הקרבות שעשיתי בתקופה הזאת, עד גיל 13, זה פלוס מינוס, שנתיים טיפה יותר. ניצחון, אחרי ניצחון. דווקא הקרב הראשון היה לטקו. אוקיי. אבל טקו זה היה נחשב ניצחון, בחור היה יותר מנוסה, וזה היה הקרב הראשון שלי. זה הנושא מעניין. כי בדרך כלל הנסיבות חיצוניות הן מתחילות להוביל אותנו לאיזשהו תהליך, שבתהליך הזה כבר האישות נפתחת. לקראת הנסיבות, זו שאלה אחרת, איך האישות בכלל מגיעה לנסיבות האלה, כן? זה תמיד זאת השאלה, מי קובע הראשון, או פנימיות הנסיבות, אבל במקרה שלי, הרגע הוואו הזה, זה היה חוויית הניצחון, שדחפה אותי ככה משנה לשנה, ואז נכנסתי לתוך התהליך. 29 קרבות, ניצחת רצוף? רצוף, כן, וואו, רצוף. הבנתי, זה באמת נותן סוג של מוטיבציה. שמע, זה באמת, אתה יודע, באיזשהו עניין, אפילו שמה כבר, אני ככה, אם אני זורק מבט לאחורה, מתחיל לנתח, זה גם היה מין מבחן, כי חוץ מפחד להפסיד, גם הפחד לקלקל את הרקורד הנפלא הזה, זה הפחד היה כפול. זה אנחנו, אני מקווה שאנחנו עוד נחזור לנושאים האלה של הפחד, כן? אבל זה כן, זה כבר, אני רושם לי את זה כבר משם, אני מתחיל להרגיש את זה, וזה, בדרך כלל זה משהו קורה. אתה כמובן, בגיל מסוים לא חשבתי על זה בכלל. אתה יודע, באופן אוטומט, אתה בתור ילד, אתה עובר מקרב לקרב, כמו מאימון לאימון, אתה בתהליך, אבל אחר כך, אחרי עשרות שנים כבר, אתה עוד פעם חוזר
לתקופה הזאת, ואתה מסתכל על זה בזווית אחרת, אתה מבין מה באמת קרה. זה מה שעכשיו נותן לי פלוס, כשאני מדבר עם החבר'ה צעירים, או חבר'ה צעירים, הכוונה לא רק מבחינת הגיל, אלא בכלל בתחילת הדרך שלהם להתחיל להתאגרף תחום איזשהו. כן, מן הסתם. אני מן הסתם מסתכל מהעמדה שלי כבר. נכון. תמיד אין חכם כבעל ניסיון, שאתה מסתכל אחורה, אומר, אם היה לי את הידע שיש לי היום, בתקופה ההיא, אז הייתי מגיע רחוק יותר. נכון, זה הנושא, צודק, זה הנושא. יפה, יפה מאוד. ואחר כך שעלית לישראל, זה כבר היה, היית כבר מתאגרף מקצועי בעצם? כן, כן, אני כשהייתי... באיזה גיל זה היה? זה ב-1996, זה גיל 19. הייתי בן 19, זאת אומרת שעלית לישראל, כבר היית חזק באגרוף, זאת אומרת. כן, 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 הייתי בנבחרת אולימפית לטבית כבר, אז התכוננתי לאולימפיאדה שבאטלנטה, 1996. אוקיי. אבל לא עברתי מסיבות שגם נפצעתי, אז לא הצלחתי לעבור את המבחנים, לא הגעתי לכושר מקסימלי. לא עברתי, אבל מבחינת הניסיון, כן, הייתי כבר משופשף, בגיל 19 הייתי משופשף, חשבתי שאני כבר ילד גדול, חכם, עכשיו אני מסתכל בן 19, ילד, אבל הייתי כבר די משופשף בנבחרות האולימפיות של רוסיה, של אוקראינה, של ליטא, לטביה, זה כל הארצות השכנות ללטביה, גם דנמרק, כשהתכוננו לאולימפיאדה 1966, עשינו אימונים עם ליטאים ודנים. וואו. ודנים היו חזקים מבחינת המבחנים, כולם, כמעט כל הנבחרת עברה גם כל הנבחרות שהזכרת עכשיו, רוסיה, לטביה, כל הנבחרות האלה, תמיד היה להם שם מאוד חזק, גם ספורטאים מאוד חזקים, היו מגיעים להישגים. וואו, יפה מאוד, כל הכבוד. אז יש פה הרבה מה ללמוד, תכף ניגע בזה, רשמתי כבר כמה שאלות שאני רוצה לשאול אותך בהמשך. אבל בוא נעבור רגע אני הכרתי אותך, כמו שהזכרתי, את החלק מההתפתחות האישית שלי, ככה שהיינו בעיצומן של האימונים וקרבות, כל פעם בהפסקות הייתי מתייעץ איתך. כשנכנסתי לאגרוף, הייתי בדיוק גם במשא ומתן מתקדם להשקעה אצלי בחברה, וככה כל פעם הייתי בא עם שאלות לגבי איך אני מתקדם, והייתי מתייעץ איתך על זה, כי הרגשתי את הסטרס שאני נמצא בו במשא ומתן, או לפעמים הייתי נותן הצעה ומחכה לתשובה, ואתה כל הזמן עשית לי את ההדמיות. אתה שומע, אורן, זה כמו באגרוף, נתת ג'ב, חכה, לך טיפה אחורה, תחזור עם מכת קרוס, או תגן, עכשיו תהיה בהגנה, אל תצא ישר להתקפה חזרה. כן, ממש הצלחנו להשוות בשיחות שלנו, זה מה שאהבתי בשיחות, את עולם האגרוף לעולם העסקים והניהול והיזמות, והיום המון אנשים גם הופכים להיות עצמאים, יזמים ובניהול, ומהקטע הזה דווקא הייתי שמח לשמוע ממך עוד ולשתף איך אפשר לנצל את הספורט, האגרוף, למשל ניהול סטרס או קבלת החלטות, ביטחון עצמי, כל הנושא הזה שהוא קיים גם בעולם היזמות, וכמובן הוא מאוד מאוד חזק בעולם הספורט. כן, אם תרשה לי, אני אתחיל את זה בנושא כללי, שאני באמת כל כך מתעניין בנושא הזה, של הניהול סטרס, ביטחון עצמי, קבלת הקלטות, שאז דיברנו, ואז כדוגמה שלך, זה מצוין, שהנה, לא צריך ללכת כל כך רחוק, הנה, זה אחד אתה, שאחד מאלה שעבר את התהליך הזה, ולפי דבריך, זה עזר לך, כן, אז... כן, כן, זה ממש סוג של טיפול פסיכולוגי, הייתי קורא לזה באמצעות הספורט. נכון, כן, כן, זה אני מסכים. גם הייתי רואה עוד הרבה אנשי עסקים שהתאמנו אצלך וככה, ואמרתי בדיוק, והם ממשיכים, ואמרתי, זה נותן מוטיבציה, לי בכל מקרה לשאול את השאלות ולהתייעץ איתך. אז אם תוכל להרחיב פה, זה יהיה מצוין. כן, אז הנה, תסתכל. קודם כל, הנושא שמעסיק את רוב האנשים, נושא ניהול סטרס, בתקופה האחרונה שלנו זה בכלל הנושא, קבלת החלטות, ושלישי ביטחון עצמי, כן, אפשר לראות, אבל זה שלישייה הזאת, שבאמת אם אנחנו נתרכז בשלישייה הזאת, מבחינתי, אחרי ניסיון רב, מבחינת השנים, בתור מתאגרף, שעברתי דרך עם השלישייה הזאת,
ואחר כך שאני ראיתי עד גם לאנשים שהיו בסביבי, שעברו גם תהליך עם השלישייה הזאת, אוקיי. ואחר כך גם אני רואה אנשים שהנה, אתה הדוגמה, אחת מהדוגמאות שהייתה מול העיניים שלי, ואני ראיתי אותך. אוקיי. עם השלישייה הזאת, כן, אני הגעתי למסקנה שבינתיים, מה שאני רואה, אני אומר בינתיים, למה? כי אתה יודע, אנחנו משתנים, ואז דעות שלנו גם משתנות, אבל כאן אני נוקט במסקנה שלכל השלושת הדברים האלה יש מחנה משותף, ומחנה משותף הזה נקרא פחד. אוקיי. אומרים שלפחד יש הרבה מסכות. כן. ואז כדי להימנע, להגיד, כן, אנחנו פוחדים, אנחנו מתחילים להמציא ביטויים כמו ניהול סטרס, מודאג, מתרגש, פרפרים, לא נעים וכו' וכו'. אם אנחנו נתרכז בנושא הפחד, אוקיי. שבעצם זה אבחון. אם אתה עושה אבחון, ועשיתי מלא אבחונים, גם כלפיי, כלפי עצמי וגם כלפי החבר'ה, שזה מאות חבר'ה שעברו דרכי, הגעתי, אחרי האבחון הזה, הגעתי למסקנה שהמקור לזה פחד. עכשיו, תסתכל, כמו שאומרים, בחדר החשוך אתה רואה את השדים. כן. אתה פותח חלון, פתאום אתה רואה, אם אתה זוכר, זה הזיכרונות מילדות, כן? פתאום אתה נרדם בחדר חשוך, זה הכל ארון, בגדים, הכל נראה שזה רוח רפאים, ופתאום זה פותח חלון, זה אור נכנס, אתה רואה חדר כמו שזה חבר. אותו דבר אנחנו, מבפנים, ככה, אותו דבר. מעניין. עד כמה שהמודעות שלך, כלפי היכולות שלך, עולה, ככה יותר אור נשפך בפנים, ואתה יותר מודע מי אתה במהות שלך. אוקיי. אני אורן בכלל, אני כבר הגעתי למסקנה לזה שכמו שלגוף שלנו פיזי, כן? שהוא בעצם מורכב מהרקמה, רקמות, שרירים, דם, כל הדברים האלה שלומדים בפיזיולוגיה, כן? גם קיים גוף מנטלי, גוף פסיכולוגי, שבעצם מורכב מרגשות ומחשבות. וכמו שאתה אחד מאלה שמכירים את הנושא, איך אפשר לאמן גוף שלך בתהליך מסוים, נכון. תהליכים יכולים להיות שונים, אבל מהות, אותה מהות. לחזק את הגוף. עכשיו, מה זאת אומרת לחזק? לחזק נגד איזשהו מקשולים חיצוניים. כל אחד עושה משימות שלו. אותו דבר, גוף מנטלי. וגם ניתן לשלב. אבל עוד יותר מדהים בכל הנוסחה הזאת, כן? שהגופים האלה, הם לא נמצאים בשתי אנשים שונים. זה הכל בתוך אחד. אנחנו, זה אנחנו. כן. ושני הגופים האלה הם קשורים מאוד אחד לשני. יש בעיה בגוף אחד, פיזי, ישר משפיע על הגוף מנטלי, פסיכולוגי. אני קורא לזה פסיכולוגי. בעיה בגוף פסיכולוגי, ישר משפיע על גוף פיזי. בדיוק. אני קורא לזה מיינדסט בכללי, זאת אומרת, כל העניין הפסיכולוגי והמחשבות, אבל איך, מה לדעתך חזק יותר, או איך זה מתחלק? מה חשוב יותר, הגוף או המיינדסט? או היום יש לזה כבר שאלה ברורה, זה חצי-חצי, מה יותר חזק? מבחינתך? מבחינתי, החשיבות היא, עוד פעם דעה שלי, היא בטח עבור הגוף פסיכולוגי. כי אם אנחנו מנתחים, גם חשבתי רבות על הנושא הזה, כי הנושא הזה הוא מרכזי, כן? והרבה חבר'ה שבאמת אפילו כותבים ספרים כדי להוכיח, או חלק החיצוני, או חלק פנימי יותר חשוב. אבל אני הלכתי דווקא על התהליכים הפיזיים, שבתהליכים האלה אנחנו רואים איך הטבע עובד. ואנחנו רואים שכל התהליכים הפיזיים שלנו הם קשורים קודם כל לגוף פסיכולוגי שלנו. כל תנועה. הנה, אפילו עכשיו, אני מזיז יד שלי, קודם כל, אני מבחינה מנטלית נותן פקודה לגוף פיזי שלי. ככה זה עובד. אז כאן, וזה חשוב, כדי להבין מה המקור ומה התוצאה, מה הסיבה ומה התוצאה.
כי בדרך כלל הם מתבלבלים, ומתייחסים לתוצאה כמו לסיבה, אז כל הבלגן. אוקיי, זאת אומרת, הכל מתחיל מהראש. הכל מתחיל מראש. מהמוח שנותן את הפקודה. המשפט הזה, שמעתי גם בצבא, זה עבד יפה מאוד, אתה יודע, אבל עוד פעם, כן, לא למילה יפה, אני אמרתי בצבא, צבא זה מערכת מצבי קיצון, אורן. כן. שאיפה שעוד פעם, שלישייה שלנו יהיה מנצחת. מי שעבר צבא, וכמה שצבא יותר רציני, שם מצבי קיצון יותר ויותר, זה השגרה ממצבי קיצון. ואתה רואה שסטרס מתמיד, אוקיי. חייב לנהל אותו, כי אתה לא יכול לחיות אם הסטרס שולט בך. מהניהול של סטרס לא נכון, מי נפגע ראשון? ביטחון עצמי. אוקיי. אתה רואה, זה השרשרת, סיבה ותוצאה. כן. וככה ואנחנו עוברים ומדרגים, אנחנו רואים שזה ככה זה החוקים, האלה עובדים. אז השאלה שלנו להבין את זה, וההבנה, עוד פעם, כן, זה תהליך מנטלי, אתה מבין? ואז זה נותן לך אחר כך פוש לאיזושהי פעולה. עד כמה שההבנה שלך תהיה יותר קרובה לאמת, אז גם התוצאה שלך תהיה יותר קרובה לאמת. כן. עכשיו, אפשר להגיד, האמת לכל אחד יש אמת שלו, אבל זה לא קשור, החוקים זה אותם חוקים. למשל, אני הגעתי גם למסקנה, שכמו שיש חוקים פיזיולוגיים, תלוי במטרה, אתה רוצה להתחזק, אתה צריך להתאמן, יש שיטות. זה החוק. אתה מרים משקולות, אתה רץ, זה החוקים, אותו דבר. בפסיכולוגיות יש גם חוקים. אתה לא יכול להיות בדיכאון, ואז לדאוג לזה שאתה תהיה נפשי מבחינה בריא, מבחינה נפשית. זה לא הולך ככה, אז צריך להבין מה הסיבה. ואז אפשר גם לבנות תהליך בעזרת תהליך פיזי, כי רוב האנשים עדיין, אנחנו מדברים על אגרוף, על איזושהי מסגרת של הספורט, שבעזרת התהליך הזה אתה יכול גם להשפיע על התהליך המנטלי. זה הרעיון. אני זוכר שפעם הזכרת ואמרת לי שכל קרב מנצחים אותו לפני כבר בראש בעצם. פעם, זאת אומרת, אתה צריך לבוא כבר ברמת המודעות שאתה הולך לנצח וכבר לחשוב על זה, לדמיין את זה מראש, נכון? ללכת עם הדמיון וככה דמיון מודרך, שאתה הולך לנצח את הקרב הזה. נכון, זה הנושא הדמיון הוא נושא המרכזי. שמע, קודם כל זה לא כל כך פשוט לבנות דמיון נכון. כי אתה יודע, יש הרבה חבר'ה שמתחילים לבנות דמיון שלהם בצורה שמרוב העצים לא רואים את היער. אתה יודע, כן, אתה יודע, אני פגשתי שהוא יושב לפני הקרב ומתחיל לדמיין איך הוא יתחיל לזוז כל צד לפי השנייה, איך הוא בשנייה הזאת הוא צריך לזרוק מכה וזה, והלכו לאיבוד. כי כל כך הרצון להקפיד על סדר שהם כבר תראו בראש היה כל כך חזק, ובקרב זה אי אפשר לבצע את זה, אתה יודע, זה הרבה ספונטניות. בדיוק. אז אי יכולת העמידה במצב שהוא תיאר לעצמו כבר גרמה להפסד. אני כבר לא מדבר על הדברים האחרים שגרמו, אבל זה כבר מראש אתה מכניס גול עצמי. זאת אומרת, כי דמיינת לא נכון, ואז אתה לא בסיטואציה, ואז נכון, אתה מאבד. דמיינת לא לפי מה שנדרש. אבל, זה מאוד מעניין. אבל הדמיון הוא חלק הכרחי. אתה צריך באמת לדמיין את המהות של הקרב, שהמהות הזאת היא מורכבת כמובן מההבנה, ממולך, זה צד אחד, והצד השני, איפה אתה נמצא ביחס לממולך. אני אסביר לך, כן? כי ההבנה למשל, אתה יריב, אתה לומד אותו, אתה יודע מי הוא, בגדול, פלוס מינוס, כן, היכולות שלו, אולי אתה מכיר אותו מהקרבות הקודמים, או שראית אותו, יש כבר מודעות. אוקיי. בתוך הדמיון שלך. ואז, המודעות הזאת, התמונה, הדמיון הזה שלו, הוא לוחץ עליך, מבחינה מנטלית. אתה מחזיק אותו בראש, הוא לוחץ. עכשיו, בדרך כלל, אם אתה לא נותן מענה פנימי לדמיון הזה שמחזיק בראש, נוצר פחד. מהפחד נוצר סטרס. אוקיי. ביטחון עצמי יורד, ויש הידרדרות, אתה מבין? עכשיו. ואז גם החלטות לא נכונות. כמובן, ואז כן. ואז זה הסיבה, ואז שרשרת הולכת כבר, אם
הדמות של היריב שלך, כן? כן. עכשיו, בתוך היריב, אני מדבר בכלל, אתה מבין, באופן כללי עכשיו בכלל, לא יריב של האגרוף, בכלל איזושהי משימה, איזשהו פרויקט, או כן. איזושהי בעיה שצריך לפתור. ואם יש לך מענה על כל צד של הבעיה, אז אור נשפך. כן. אתה מרגיש הרבה יותר יציב, ולפחות את זה, אם אתה סגרת את הפינה הזאת, אתה כבר יכול להתחיל. כמובן. כן. לפי הניסיון שלי, מה שאני רואה, אם אתה עושה הכל ב100%, זה במקרה טוב, בקרב, זה רק 50%. כי אתה יודע, בקרב יש הרבה מצבים שאתה לא יכול להכניס לתוך הראש, ויש הרבה ספונטניות, יש הרבה מצבים שגם לא תלויים בך. זה הכל מאוד מהיר. הכל, כן, מהיר, קבלת ההחלטות מהירה, אבל עדיין, אם אתה לפחות סגרת את המודעות הזאת של אור, שאתה שפכת בתוך היכולות שלך, אתה מודע שכן, אתה מסוגל לתת מענה לדמות שמולך, שבעצם אתה חייב להתחרות איתה. זה כבר 50% מהמסיבה. שאר הדברים, אורן, שאר הדברים אנחנו גם, בהמשך נדבר. זה התמדה, רמה של המקצוענות שלך, כן. מחויבות שלך, מחויבות שלך גם בתהליך. כן. אבל תהליך הזה לא רק איך אתה מתנהג בזמן האימון, איך אתה מתנהג באורח החיים שלך. אם אתה באימון מקצוען ומקפיד ומבצע, אבל אחרי אימון אתה הולך ומשתכר, משתולל, אתה יודע, זה גם לא יעזור לך. זה פאזל מורכב מאוד, אתה מבין? זה פאזל מורכב, ואם אנחנו רואים דוגמאות מספורט הגדול, אחרים מקצוענים, זה המקצוע. זה כבר המחויבות. ישנים, הולכים לישון ב10, קמים ב6, מכניסים 2-3 אימונים במהלך היום, אבל אתה לא יכול את זה לעשות, עם כל החיים שלך, הם לא בפאזל שלם. כן. זה מוביל אותי לשאלה הבאה שרציתי לשאול אותך, וגם הזכרת את זה בפתיחה, לגביך שניצחת 29 ניצחונות רצוף. על איך מקבלים ניצחון ואיך מקבלים הפסד, ומה לדעתך יותר חשוב. אתה הזכרת שניצחת 29 ניצחונות, איך שהתחלת, לי זה נשמע וואו, זאת אומרת, אני מבין את המוטיבציה, אבל אז מה קורה שמקבלים הפסד פתאום, או לצורך העניין, אם אני לוקח את זה גם לעולם היזמי, עסקי, אוקיי, אתה ברצף של ניצחונות, פתאום מקבל הפסד, מה עדיף? להצליח, לקבל את ההפסדים מלכתחילה, או קודם הרבה ניצחונות, או אם יש לי קודם הרבה הפסדים, האם אני בכלל יוכל להגיע לניצחונות? זה בעצם נושא מאוד מאוד מעניין, ומעניין אותי דרך הקרבות, במיוחד שהזכרת את זה שהיו לך 29 ניצחונות רצוף, נשמע לי מאוד מסקרן. טוב, אנחנו נלך מהפרט הזה, אם כבר אתה הזכרת על 29 ניצחונות שלי, כן, בתור ילד. כן. קרב מספר 30 אני הפסדתי, נכון. אבל אני אגיד לך, מהקרב 30 שהפסדתי, קיבלתי יותר ניסיון, ממש ניסיון, אני זוכר את הקרב הזה, מכל 29 קרבות האלה שיהיו. וואו. ככה זה היה. כי ניצחתי חבר'ה באזור שלי, בגילאים שלי, בקרב 30 נסעתי רחוק. זה היה בסיביר בכלל, 8 שעות טסנו, אתה יודע, זה ברית המועצות. 8 שעות טסנו לעיר קטנה בסיביר, מירני. ושם הכניסו אותי, אני 1977 שנה, אבל שם הכניסו אותי ל-75-76. אוקיי. הייתה תחרות לגילאים האלה, אבל הכניסו אותי כי אמרו טוב, אתה בשביל הניסיון. בקרב הראשון ניצחתי, קרב השני, בחצי הגמר, הגעתי לבחור שהוא הפך להיות לאלוף, בחור רציני מאוד, בחור שהיה לא, נראה לי לא מראש, מעל 2 ראשים מעליי. אוקיי. וכמובן הפסדתי 3 סיבובים, עמדתי קרב מלא, אבל הפסדתי נטו, שם זה 5-0, זה אומר שכל השופטים נתנו לבחורצ'יק כזה, שמבחינתי היה ממש מדהים, אבל הקרב עצמו כל כך היה יפה, גם מצדי היה יפה, עשיתי מקסימום. אז אתה אומר את זה היום, או שבדיעבד שזה קרה, לא היית מבואס, היית, אני מניח, אחרי 29 ניצחונות, פתאום אתה מפסיד?
אני אגיד לך, זו שאלה טובה, כי בגדול אני ידעתי כבר באז, אני כבר מנסה להיזכר, אני אז ידעתי שהוא כל כך טוב ממני. גם, אתה יודע, שנתיים זה בגילאים האלה, הייתי בן 13, הוא היה בן 15, או 14, והוא 14, הייתי בן 14, הוא היה בן 16. שזה שנתיים זה רציני בגילאים האלה. אבל גם השנתיים זה אלה לא שהוא, אתה יודע, שנתיים רגילות. זה ההפרש שלנו, היה שנתיים של הקרבות, והקרבות שלו היו ממש, כי הוא היה ממש ברמה. זה שמיים וארץ. והניצחון שלי אז היה, והמעמד שלי, הוא נתן לי משימה. הוא אמר, רומן, תחזיק מעמד, 3 עשורים, תחזיק, תעשה מקסימום. אחר כך הקרב הזה ייתן לך פוש, וזה מה שבדיוק קרה. כן. אני באתי לא כדי שבסוף הקרב ירימו את היד. אני הלכתי כדי להחזיק ממש 3 סיבובים, ומזה להוציא כבר מקסימום מהיכולת שלי. ואני עמדתי במשימה, כן, החזקתי, לא נפלתי, 3 סיבובים, סיימתי. זאת אומרת, הפסד לא בנוקאוט. נכון, כן, והחזקתי מעמד, וזה אני זוכר שנתן לי פוש. ואחר כך בכלל, יהיו לי קרבות שהפסדתי בהם, אבל הערך היה כל כך גבוה של ההפסד, שאחר כך למדתי הרבה. אז הנושא הזה בעצם ניצחון והפסד, זה תלוי במה אנחנו מודדים את הניצחון, ובמה אנחנו מודדים את ההפסד. אוקיי, מעניין. למשל, יש שיטות בנבחרות אולימפיות של הארצות מעצמות, אוקיי. שתחרות הכי חשובה זה אולימפיאדה. אז כל המעצמות בעצם הן בונות את הלו"ז שלהם של התחרות, רק כדי לסנן המתאגרפים הטובים, כדי שהם יהיו מוכנים 100% באולימפיאדה. אז זה 4 שנים. אז מתחילים תהליך מהשנה הראשונה. וואו. ואז יהיו מקרים, ואני הייתי עד למקרים האלה, וראיתי אותם, כי גם החבר'ה האלה ברמות כאלה עברו מול העיניים שלי, כי הייתי, התאגרפתי איתם וראיתי אותם. מומחים בנבחרת, כן? לוחים חבר'ה, 2-3 חבר'ה, באותו משקל, כן? שהם היו צריכים להיות נוכחים באולימפיאדה, אבל צריך 2-3 במשקל, באותו משקל. זאת אומרת שהם 2-3 הם המתחרים אחד לשני. ואז לכל אחד הם נותנים משימה. אתה צריך לשפר, הם עושים ניתוח טעויות שלהם, ואז אומרים, אתה צריך לשפר 1, 2, 3. עכשיו, יש תחרויות שאתה חייב לנצח, לא משנה מה, אבל יש תחרויות שאתה לא חייב לנצח, אבל אתה בזמן הקרב חייב להראות לנו יכולת שלך לתקן את הטעות שאתה חייב לתקן, כדי להיכנס לנבחרת האולימפית. כן. עכשיו, אם בן אדם מגיע לתחרות רשמית גדולה, כשאיפשהו צריך לנצח, אז הוא מנצח שם, לא באים אליו בטענות. אבל יש הרבה תחרויות משניות, ששם אומרים, לא משנה, אל תנצח. בוא תראה לנו בקרב, איך אתה התקדמת מבחינת נניח, שיעורי בית שקיבלת מאיתנו, כדי לשפר את היכולת טכנית. כן, אני מדבר על המכה ספציפית, על האסטרטגיה ספציפית, כן? יש אנשים טכניים, אבל הם פחות, למשל, אסטרטיביים בזירה, כן? אז אם על הטכניות שלהם להוסיף אסטרטיביות, אז זה יהיה מעולה, אבל הם לא אסטרטיביים, זה לא הטבע שלהם. אז הם אומרים, אתה תראה לנו שאתה כן, אתה יכול להיות אסטרטיבי. זה למזל תמיד, זה בא לבחור יותר חזק ממך, שאיפשהו יותר להיות טכני, אבל לא, הנה המבחן שלך. אתה צריך ללכת איתו ראש בראש, כדי לא לנצח, אפילו אתה תפסיד, זה לא נכון, מבחינת מערכת הערכים כאלה ניצחון שירימו לך יד, אבל כרגע למאמן לא מעניין למי ירימו יד בסוף הקרב, מעניין לראות את היכולת שלך בזמן הקרב, לגייס את כל הכוחות שלך, כדי להראות את האסטרטיביות שלך. כן. וזה הניצחון. אם הוא לא עשה את זה, הוא לא עמד במשימה, והרימו ליד, הוא יורד. מבחינת המאמן, הוא יכול להגיד, ניצחת כל הכבוד, אבל לאולימפיאדה אתה לא נוסע. אנחנו מדברים על הנושא הפסד וניצחון, קודם כל צריך להבין באיזה מערכת הערכים בן אדם מתכוון.
סתם, לדוגמה, מבחינת העסקי, כן? יש אנשים שחושבים, אני מרוויח כסף, זה הניצחון. כמה שיותר כסף, זה הניצחון שלי. כן, זה בדיוק השאלה הבאה שלי, אתה כל פעם ככה... כן, כי אתה רואה, זה קשור, זה קשור אחד, הנה, אתה רואה, אני זורם כבר, וזה אי אפשר לדבר, אי אפשר לא לדבר על זה. כי בדיוק השאלה הבאה שלי הייתה, מה בעצם הצעד הראשון? איך עושים את הצעד הראשון, והאם הוא... וגם... אפשר לקחת את זה לעולם האגרוף, או גם בעסקים, איך מתחילים, מה יותר חשוב לך, מה מניע אותך, הכסף או התשוקה. זאת אומרת, זה מבחינתי, וזה ממש שהתחלת לדבר על זה. מה מניע אותך אם אתה... זה דווקא, תסתכל, כסף או תשוקה, הייתי מחזיר אותך לשאלה הראשונה שלנו, כן? על המודעות שלנו כלפי עצמנו. אוקיי. שאנחנו דיברנו על הניהול סטרס, על הפחד, אתה זוכר? נכון. אז כאן גם... כשבן אדם רוצה להבין מה המניע שלו, או תשוקה, או כסף, או תשוקה לכסף, כן? הוא חייב להבין, קודם כל, לעצמו, מה באמת בשבילו חשוב כל כך, שבגלל זה הוא מוכן לעשות צעד הראשון. סתם לדוגמה, כן. אתה יודע, בעולם ספורט, באים חבר'ה צעירים, אומרים, אנחנו מוכנים להיות, רוצים להיות אלופים, ואומרים להם, טוב, מצוין, תתחיל. ואז הוא מתחיל, ואז גם עם התהליך הוא מתחיל לשלם מחיר. אוקיי. מה המחיר? אימונים קשים, כאבים, שברים, וכל הגוף, כן? למשל, לחתוך משקל, למשל לפני הקרב. הרבה דברים שהוא חייב לוותר עליהם. כן. זאת השאלה. אם אתה רוצה כל כך להיות אלוף, כי הגעת למסקנה הזאת, כן? הרי ילד כבר לא גיל 5, 6, 7, ילד כבר אני מדבר על 12, 13, 14, כן? זה בערך הגילאים שמקבלים את ההחלטה הזאת, או שבגיל מוקדם יותר? מוקדם לא, אבל כן, מוקדם בדרך כלל לא מתחילים מאגרוף, אבל זה הגילאים, גילאי תחילת התבגרות. וזה דווקא אחלה, זה הגילאים המצוינים, שהם כל הזמן מחפשים במטרה, כן. מחפשים את החזון, להצליח, להצלחה, וזה מעולה. זה מעולה כי זה נותן להם השראה, רק צריך לכוון לכיוון הנכון. אתה מבין? וספורט, מבחינתי, זה מסלול אידיאלי לגיל התבגרות. איפה שהכל ההרמוני, איפה שכל הבן אדם מחפש את הנישה שלו בחברה, ספורט זה מצב אידיאלי. זה מסגרת טובה. למסגרת טובה, כן. כן, מסגרת עם משמעות, מחויבות. נכון. ואז אנחנו הגענו למטרה שלנו, או לקבל תשוקה, או לקבל כסף. אתה יודע, זה אנחנו גם רואים היום, החבר'ה בגיל צעיר מתחילים ללמוד איזשהו מקצוע, אתה שואל אותם למה, הם אומרים, שם אפשר להרוויח הרבה כסף. נכון. ואתה יודע, דרכי עוברים הרבה חבר'ה כאלה, שבאים עליי בגילי לקראת 14, לקראת 40, אחרי 40, שאומרים, רומן, לא יכולים כבר, לא יכולים להמשיך, כי כסף כבר זה דבר משני, ואין תשוקה, אין מוטיבציה לעבודה, כי זה, יש שחיקה בעבודה, אין התקדמות. אוקיי. עכשיו זה אומר שהם הגיעו לאיזשהו שלב, כי המטרה הראשונה הייתה כסף, ואז כשהמטרה כבר עברה, הם לא הצליחו לעבור את זה לשלב הבא. איזשהו שצריך למצוא דרך, תוך כדי הדרך. אתה מבין? כן. אז כאן זה כמובן המטרה של הבן אדם, לפני הצד הראשון, להבין למען מה הוא בדיוק עושה את הצד הראשון. וזה עוד פעם, כן? זה להבין את היכולות שלו. כי בדרך כלל אני תמיד מציע להתחיל צד הראשון מהטבע שיותר קרוב לבן אדם עצמו. כן? כבר יש נטייה, כן? מישהו, כל אחד באיזשהו תחום, יש לו נטייה, הוא נולד נסיבות, כן? או שהוא ככה בנסיבות הוא נכנס לאיזשהו תחום. כן. ואז כבר בגיל מסוים כבר רואים אם הוא יכול להתקדם או לא יכול להתקדם. ואז לא תהיה שאלה או תשוקה או כסף. כבר יהיה לו בשבילו ברור.
שזה עוד פעם, שים לב, כי אני לא מדבר על המינוס או פלוס. כן. גם אם בן אדם אוהב, כל כך אוהב כסף, שהוא מוכן עבור הכסף לוותר ולעשות ויתורים מסוימים, זה האמת שלו, שילך בדרך הזאת, כן? אני מדבר להפך, כן? החבר'ה שחושבים שמוכנים לוותר, ואז מגיעים לאיזשהו שלב שרואים שלא מוכנים לוותר למען מה. אז... מה אתה ראית במהלך החיים, במהלך אנשים שאימנת, או גם בעצמך, מה יותר חזק, הכסף או התשוקה? זאת אומרת, אמרת עכשיו כל אחד האמת שלו, אבל באופן כללי יש לזה... התשוקה זה דבר, כי אם אנחנו מדברים על הכסף, גם אנחנו מדברים לא על הכסף, משהו שזה עומד בצער, אנחנו מדברים על התשוקה לכסף. נכון, עוד פעם, היחס שלנו. היחס שלנו, פנימי, כלפי חוץ, הוא שקובע. אתה מבין, אורן? זה הרעיון. זה מהבפנים שלנו. זה מהבפנים שלנו. וכמה שאנחנו נבין את הפנימיות שלנו, ככה יותר ברור לנו לאן אנחנו צריכים להתקדם. אז כאן בעצם בכלל כל הקונספט שלי, תבין, קודם כל, מי אתה? עכשיו, איך מבינים? למשל, בתהליך האגרוף, כן? באימוני אגרוף. מנסים להכניס את הבן אדם במצבי קיצון. במערכת מבוקרת. ואז, במצבי קיצון, עולים דברים אל בן אדם שהוא לא מודע בהם בכלל. אז הדבר עלה, אז מטפלים בדבר הזה. וואו, זה מעניין. עכשיו, אתה זוכר, אני אמרתי, כן, אני אתחיל מהכללי, ורק הרגע הזה אנחנו סיימנו את הכללי. אז זה כששאלת את השאלה, שאיך אתה היית במצב של חוסר ודאות, רצון לקבל החלטה נכונה, אתה זוכר שאז דיברנו בין הקרבות, שאתה אמרת בהתחלה. בדיוק, נכון. אז איך אתה פנית עליי, כן? כי אתה זיהית, זה גם עבודה פנימית, זה אתה, זה הכל אתה. אתה זיהית איך הדברים קשורים. בדיוק. הרגשות והמחשבות שעולות לך במהלך האימון, במצבי קיצון, זה בעצם אותו level, כן, אותה רמה שבעצם קיימת בתחום שלך, שאתה למשל נמצא במשא ומתן עם פרטנר שלך, כן, עם השותף או עם מישהו אחר. אני אז אמרתי לך על המחנה משותף, כן, זה פחד. נכון. זה בעצם זה פחד. הפחד שלך אצלי באימון. בדיוק, כן, בדיוק, נכון. שהנה, זה עוד דקה לסיום את הסיבוב, ויריף מכניס אותך לפינה ואתה לא יודע איך להתנהג, או העבודה על השק שצריך להמשיך ואין לך אוויר, זה הפחד שלך. ואותו דבר הפחד שלך להפסיד משהו. כאן אתה מפסיד או כבוד, או אתה יודע... כן. או חוטף איזה. בריאות בברכאות, כן, לא להגזים, כן, אבל עדיין, חוטף, אתה יודע, הנה אימות פיזית, זה גם, זה אותו דבר, זה אותו פחד. נכון. או שבמשא ומתן לבנה, יש לך פחד להפסיד, או כסף, כן. כסף, זמן. גם כבוד, גם זמן, גם הרבה דברים. זה אותו דבר, זה אותו פחד. עכשיו, אם אנחנו הגענו למסקנה שזה אותו מחנה משותף, אז אני אומר, הנה, הגענו לשיטה של איך אפשר לטפל בגוף פסיכולוגי שלנו במסגרת פיזית. כי אם במהלך האימון פיזי של האגרוף עולים לך דברים שלא קשורים לפיזיולוגיה, אלא קשורים למחשבות שלך, רגשות שלך, שאותם הם יעלו לך במצב אחר, אבל זה אותו דבר. כן. עכשיו אני אומר לך בוודאות, ככה זה, אם אתה מטפל בפחד במצבים באימון, אתה קרוב גם תטפל בפחד במצבים שלא קשורים לאימון. במצבים עסקיים, יזמות, עסקיים, יזמות, הכל. זאת אומרת, האימון הפיזי, הלחץ, הסטרס הזה שאנחנו מנהלים אותו במהלך האימונים האגרסיביים, העצימיים, בעצם עוזרים לנו לקבל את התשובות בעולם האחר שאנחנו מחפשים. נכון מאוד. כי אנחנו מטפלים. לא, ללא ספק. באותו... חלק הרבה מהמודעות שלי בשנים האחרונות, זה התחיל מהספורט, אני מודה. למדתי מזה הרבה. ועדיין לומד כל הזמן. אין סוף לזה. זה באמת אין סוף לזה. ואיך מייצרים את המחויבות הזאת, בעצם? איך מייצרים מחויבות? איך שומרים על ההתמדה? תמיד אני אומר, מחויבות היא באה בקשר לאהבה.
אתה יודע, זה דבר שאתה אוהב, אוקיי. אתה גם מחויב. בן אדם שאתה אוהב אותו, אתה גם, אתה לא יכול להיות לא מחויב לו. וזה לא כמו סבל, זה להפך, זה מין שמחה. כן. אתה מבין? אז כאן זה עוד פעם, זה אותו כלל. אתה מבין? איך להיות מחויב לאיזושהי מטרה שאתה קבעת לעצמך. בוא נגדיר את זה יותר כללי, כן? כדי ככה כן. לתת כבר חזון כל כך רחב, שכל אחד מישהו מאזין בנו, כן? שהוא ימצא את גם החזון שלו, בתוך החזון שאנחנו ניתן היום למאזינים. אוקיי. עוד פעם, החזון הוא בא מהאמת שלך. האמת שלך בנויה מההבנה שלך, מי אתה. עכשיו, כמה שיותר אתה מבין, ככה אתה אוהב יותר. אתה לא יכול לאהוב מה שאתה לא מבין. אם אתה חושב שאתה אוהב, ואומר, עם ההבנה נעזוב את זה, אבל אני אוהב את זה. זה טעות, זה לא אמת. זה ככה זה קורה בדרך כלל. עכשיו זה, בדרך כלל אני מודד משהו בכל מיני מישורים. ואני אומר לך, האמירה הזאת, אני בדקתי. עכשיו אני אומר את זה, אבל אני מוכן לבדוק את זה בכל מיני מצבים, וזה המטרה. אני לא נעול על משהו שאני אומר, כן? אני להפך. אני שמח. האמירה שלי, מה שאני אומר, אני מוכן להכניס לכל מיני מישורים. כן. יחסים עם אנשים, מקצוענים, עולם היזמות, עולם הספורט. כן. אני פשוט בגלל העשרות שנים שאני בתחום הספורט, אבל התחום הספורט הוא כל כך רחב, שאני דרכו הכרתי כל כך מגוון רחב של האנשים. אני תמיד, אני אוהב למצוא משהו משותף, מכנה משותף. למה? גם בעולם הפיזיולוגי שלנו, אנחנו כולם משותפים. אורן, ה-DNA שלך לא שונה מ-DNA שלי. כן. החוקים שפועלים בתוך הגוף שלך, פיזיולוגיים, הם אחד לאחד כמו החוקים שלי. אנחנו דומים אחד לשני. פיזיולוגיה, אנחנו שונים. אני לא נראה כמוך. כן. אבל מבחינת החוקיות, אנחנו זהים. כל מיני, כן, הבסיס הוא זה. אותו דבר אני הגעתי למסקנה. מבחינת, כשאנחנו עוד פעם חוזרים לנושא, גוף פסיכולוגי, אותו דבר. כל האנשים הם שווים. אוקיי. אבל אתה לא תמצא בן אדם אחד דומה לשני, כמו בגוף פיזי. אתה לא תמצא עוד אורן, כזה בול כמו הוא נראה. אבל עדיין, אתה זהה עם כולם מבחינת חוקיות שלו, אותו דבר עם העולם הפסיכולוגי. כשאתה מסתכל על זה בזווית הזאת, אתה ישר מוצא את המחנה המשותף. כן. ואם אתה מצא את המחנה המשותף, אז אתה עם הכלי הזה, אתה בא ופותר כל שאלה, מנסה לפתור. כל שאלה שעולה מול העיניים שלך. ואם אנחנו נחזור לשאלה שלך, כן? מחויבות. אוקיי. שמע, אתה יודע, יש כל כך הרבה אנשים, שאני גם מכיר, שאומרים, אני מתחיל את החיים שלי מיום ראשון. מתחיל דיאטה מחר. אתה צוחק, אתה יודע, לא, אבל אם זה, אתה יודע, מחר, אבל אומרים מיום ראשון, אם כבר שיהיה, או שעכשיו אנחנו מתקרבים לפסח, יגידו, אחרי החגים, הנה, פסח נגמר, אני מתחיל את זה. נכון. מצוין, אבל עדיין, מתישהו צריך להתחיל את זה. כן. ואיך הוא מתחיל את זה, כן? בגדול. זה דווקא, על זה אני חושב שאנשים כל הזמן דוחים ודוחים, זה מתכון ליצור הערכה עצמית נמוכה, אם הם לא באמת מתחילים את מה שהם אמרו. זאת אומרת, מה שאתה אומר לעצמך, אתה צריך מחויבות כלפי המילה שלך. א', ב', עכשיו תסתכל, אתה אמרת דברים חשובים, כן? הנה, הם דוחים ודוחים ודוחים. אני מנסה אף פעם לא לבוא בטענות של האשמה לאנשים, כן? כי כל אחד הוא רוצה לעצמו רק טוב. כן. וזה טוב. כן. עד כדי שזה לא הטוב הזה, לא יהיה לחשבון של מישהו אחר, אין לי שום בעיה. עכשיו, למה דווקא אנשים כל הזמן מנסים לדחות תחילת התהליך מחויבות? המון חשבתי על זה, שאלתי את עצמי. כי עדיין לא ברור להם מבפנים מה הם צריכים. אורן, זה עובד כל כך מהר במהירות האור. אם אתה יודע מה אתה צריך, ישר אתה עושה פעולה. ישר. זה כמו בקרב. זה כמו בקרב. בקרב שאתה עושה,
כל בן אדם שעשה קרבות יסכים. אין זמן לחשוב. אין זמן לחשוב. הכל אוטומט. עכשיו, מה זה אוטומט? אוקיי. לא רובוט, כן? האוטומט, אתה מקבל תמונה, ועל התמונה גוף כבר מגיב. אתה מבין? זה ככה זה עובד. תמונה, תגובה. תמונה, תגובה. זה אומר שאם יש לך תמונה ברורה, מה אתה חייב לעשות, אז אתה לא מתחיל איזה דיאטה מיום ראשון, שהיום יום שני. כן. אם אתה מרגיש... אם ברור לך, אתה רוצה להתחיל עכשיו, כי ברור לך, הנה, אם אתה לא עובד על עצמך, זה משהו אחר. שזה גם אפשר לדבר על זה, אם בן אדם לא... שוב רשמתי את השאלה שאני רוצה לשאול, שזה בדיוק זו, כאילו בעצם, אם לבן אדם לא ברור בעצם, אתה יודע לענות על שאלה כזאת? זאת אומרת, בן אדם לא ברור לו המודעות הפנימית שלו, הוא לא יודע למה הוא מחובר, הוא צריך להבחן אותו, צריך להבחן. למה לא ברור? אני הסברתי לך בינתיים על המישור הראשון, למה לא ברור, כן? עכשיו, יכול להיות שזה לא ברור, כי הוא לא רוצה. זה אומר, מה זה לא רוצה? זה לא האמת שלו. הדיאטה זה לא האמת שלו, אז הוא לא רוצה. אז היחס לבעיה הזאת, היחס הוא אחר לגמרי, אתה מבין? וואו, מדהים. כאן לא לטעות. עוד פעם, אורן, זה כמו שאתה בא לרופא משפחה, אוי ואבוי, הוא יעשה לך אבחון לא נכון. אתה באת עם העין, הוא מצא שיש לך, אתה מבין, אבל בכלל, כן, אתה מבין, זה אותו דבר. ואנחנו הרבה סובלים מזה, כשאנחנו עושים אבחון כלפי עצמנו, אני לא מדבר, כן, כלפי עצמנו, לא נכון. כן. סיבה. אבל אם סיבה לא נכונה, אז זאת תוצאה. עכשיו, זה לא תוצאה, זה שרשרת. כן. יש פתגם שאומר שבן אדם מטומטם לא עושה טעויות. כן. כי הוא חי בתוכם. נכון. הוא חי בתוך הטעויות. זה... אני לא, טוב, לא מטומטם, כן, אבל אני אומר לך, יש אנשים שעושים טעות, ואז אתה מנסה לנתח, כן, בוא נגיד, אם הוא פונה אליך עם העזרה וזה, אתה מנסה לנתח, פתאום אתה רואה מה הסיבה לטעות. אחר כך אתה רואה שזה הסיבה הזאת כתוצאה מאוד טעות. ואז פתאום אתה מזהה שיש שרשרת במהלך שנים טעויות, שאיך אתה תפתור את זה, למשל באמת שהוא רוצה לפתור את זה. נו סתם לדוגמה, אם נהפוך עוד פעם לתחום פיזיולוגי, בן אדם כל יום משתכר, שותה אלכוהול, והוא בא, הוא אומר, יש לי בעיה עם הכבד. אז מה? לא לשתות? אוקיי. אבל הוא כבר מכור. אתה מבין, אבל זה דברים רציניים. אלכוהול זה קיצוני, יש גם את העניין של תזונה, נכון? תזונה נכונה, היא משפיעה, היא עוזרת לתוצאות טובות יותר. כן, כן. קודם כל, תזונה נכונה משפרת את המצב של הגוף פיזיולוגי שלנו. ועוד פעם, מה שאנחנו דיברנו, כן, זה גוף פסיכולוגי, תלוי גם בגוף פיזי שלנו. אז אם אנחנו בעצם עוזרים לגוף פיזי שלנו, כן, סליחה, התרחקתי, אז כמובן, זה יעזור לנו לגוף פסיכולוגי. זה א' ב', כמובן. כן. תזונה זה דבר חשוב, אין ספק. יפה, יפה. אז רק עוד לגבי הפנימיות, אתה אומר שאם אדם בעצם, זה לא האמת שלו, הוא לא מספיק רוצה משהו. פה הוא צריך לחקור, יש שיטות דרך הספורט שהוא יכול כן לזהות, להגיע לאמת הזאת, למה הוא באמת רוצה, מה כן יכול לעזור לו, או למצוא את האמת שלו. כי זה באמת שאלות היום ששומעים את כולם, אומרים, הכל מגיע מבפנים, כל האמת אצלך, גם בעולם היזמות או בעולם העסקים, תמיד אומרים, תמצא את התשוקה שלך, תמצא את הלמה. למה אתה רוצה לעשות את מה שאתה רוצה לעשות, מה מניע אותך, מה התשוקה שלך, הלמה הזה יביא לך את מה שאתה רוצה להשיג. אז השאלה באמת אם בעולם הספורט, דרך עולם האגרוף למשל, אולי לך יש תשובה נוספת שיכולה להאיר את עיניי פה. עוד פעם, כן, אני אומר, ספורט אני רואה רק כדרך שבעזרתה בן אדם יכול להעביר העברה, לשפוך אור, להבין את המודעות שלו, בעזרת הדרך הזאת, מה הדרך? בעזרת המצבי קיצון שהוא נכנס במהלך האימון, אוקיי.
באופן מבוקר, כן? שהוא לא מרגיש שהוא זרוק שם, ואז הוא מסתדר עם עצמו, שזה גם יש כנראה שיטות כאלה, כן? כן. אבל לא, באימון מבוקר, הבעיה עולה, או שהצלחה הייתה, כן? הייתה בעיה, טיפלנו במישור של אימון, ולמשל איזשהו דבר טכני שהפריע לך באימון, שגרם לך, למשל לפחד, בוא נגיד את זה לפחד, כן? תיקון קטן טכני, בטכניקה, בהסבר על האסטרטגיה, כן? ישר הכניס לך אור הבנה, שמנע ממך מהתכונה מתחושת פחד. כן. ואחר כך, עברנו את זה בשיחות שלנו. אני אמרתי לך, שמע, זה גם ניתן לעשות, גם עם השינוי המנטלי שקרה לך בעזרת התיקון טכני בטכניקה, כן. גרם לך לשינוי מנטלי במודעות. נכון. גם ניתן לזה גם בבעיות, משא ומתן ופסיכולוגיות, כי זה המהות אותה מהות, הפחד זה אותו פחד. רק אתה צריך להבין איך... לפתוח את החלון, להכניס את האור. לפתוח את האור ולהבין. ואחר כך, הדברים המקצוענים, אתה כבר תמצא עם בן אדם. שמע, אם בן אדם לא מקצוען בתחום, כן, למשל, באיזשהו... ואז זה פשוט, הוא חייב לקחת וללמוד תחום הזה, זה גם, לא צריך גם לברוח מזה, כן? אנחנו לפעמים רוצים להבין את עומק העמקים של הבעיה, אבל פשוט בן אדם אין א' ב' בתחום שעליו הוא מדבר, ואז נוצר פחד מזה, יהיו גם דברים כאלה, אתה מתחיל להבין ממה, מתחיל לדבר עם בן אדם, אבל הוא מדבר לא קשור בכלל לתחום הזה, אתה מבין? אז כאן, אבל אם בן אדם בעל ידע מקצועי בתחום, ועדיין חווה את הבעיות של הפחד וזה, מספיק שהוא יבין מה הבעיה של הפחד, הוא כבר ילביש את המקצוענות שלו על הפתרון הזה. זה כבר השילוב הזה שבן אדם עצמו. שמע, בכלל בתהליך הזה, כמו בכל תהליך, הרבה עבודה עצמית, כן? אני בתור מאמן, כן, לא יכול לעשות בשבילך את העבודה, כן? אומרים שכל הפתרונות תמיד, כל הפתרונות אצלנו, רק צריך לדעת להוציא אותם החוצה. נכון, זה נכון, ככה זה יש. אתה צודק, זה כל כך נכון, שזה הופך להיות, הכל בנו, רק, אז עוד פעם, כן? הנה, אתה רואה, אתה אמרת, אני מסכים, אבל זה לא רק אני מסכים, אני חושב זה גם מחזק את כל מה שדיברנו אחרי כמעט שעה, כן? זה מחזק את הדברים. כמה שאתה תהיה יותר מודע כלפי היכולות שלך, ככה רמת המודעות שלך תיתן לך יותר ביטחון עצמי. כן. זהו, זה סיבה, ואז אחר כך אפשר אין סוף להתגלגל לשרשרת סיבה ותוצאה. יפה, וואו. בשיחה ספונטנית ממש עברנו כמעט על כל חוקי ההצלחה, מתשוקה, הדמיון, המקצועיות שאתה צריך. יש עוד חוק אחד באמצע שהוא האמונה שאני אוהב לדבר עליו. נכון? אמונה בעצמך, בעצם אתה צריך אותה כל הזמן תוך כדי להאמין בעצמך וביכולות שלך. אתה יודע, אורן, זה כמו שאומרים, אומרים לכל מטבע יש שני הצדדים, כן? גם יש אומרים שלכל שני הצדדים חייב להיות מטבע. אתה מבין, זה תלוי באיזה צד. יש אמונה עיוורת. יש אמונה, שאתה יודע, בסימן פלוס, כן? אמונה עיוורת, אני שם את זה בסימן מינוס, כי דבר מוגבל, יש השלכות לזה, אבל יש אמונה, שזה באמת, עוד פעם, לפי דעתי, היא מבוססת על אותו עיקרון שאנחנו דיברנו. כי אתה חופר לעומק העומקים שלך, לא בתור חפרן, אלא בכלל, אתה מנסה להבין, קודם כל את עצמך, וברגע שאתה מבין, מגלה. עכשיו, מגלה, למה שאתה לא תאמין? בדיוק. שמע, זה כל כך פשוט, למה לא להאמין במה שאתה חושב שזה אמת, כי זה מקושר לחוויות שלך, וזה חוויות, זה דבר בסיסי, כי המוח זה דבר יפה, אבל אנחנו יותר מדי סומכים על המוח, כי זה לא חווייתי, תסכים איתי, טוב, אנחנו ניכנס עכשיו לנושא אחר לגמרי, אבל דווקא מלחמה בין אינטואיציה ומוח,
כתובים הרבה ספרים על זה, אתה מבין? זה הנושא, טוב, זה לא נושא שלנו היום, אבל זה הנושא בפני עצמו, כן? למה אני צריך, למשל, לנקוט בדרך אחד, שהחוויות שלי אומרות לי, זה לא הדרך, אבל מוח מחשב את זה, שזה הדרך אידיאלית. זה דווקא הייתי מקשר לזה, שמה שדיברנו על הכסף ותשוקה, סתם לדוגמה, אני חיברתי את זה, שגם תשוקה לכסף, אבל למשל לחבר'ה צעירים. לא רק צעירים, זה בכלל, אבל בדרך כלל צעירים רואים, כן? שהם, יש להם תשוקה לתחום אחד. אוקיי. שלא מביא כל כך הרבה כסף, אבל יש להם תשוקה לזה, כן? כן. אבל מוח אומר, נו, מה אתה תעשה עכשיו? זה משכנתאות, ילדים, משפחה, הוצאות, מה אתה תלך בדרך הזאת? אוקיי. לך, דרך אחרת. אין תשוקה, אין בעיה, יש הרבה כסף. כן. עוד פעם, אני לא אומר זה, לא, זה מינוס או פלוס, לא. עוד פעם, אני רואה שזה המצב הזה קיים. קיים. עכשיו. חד משמעית. דילמה, עכשיו. נכון. את החבר'ה הצעירים האלה שמתחילים לחשוב על זה בגיל 20, אני רואה אותם, כן. אחרי גיל 40, שבאים אליי, כן. למצוא פינה טיפה לנוח פסיכולוגי, אוקיי. טיפה למצוא אולי דרך אפילו חדשה, למה? כי הם לקראת איזשהו יזם וזה למה? כי 20 שנה נמאס להם כבר לעבוד רק בשביל הכסף. כן. יש חבר'ה, לא, יש חבר'ה מסודרים ואין שום בעיה, עד שאין בעיה, אין שום בעיה. ואדם מרוויח, עובד קשה וזה מעולה. אני מדבר כשיש בעיה. כן. ויש כאלה חבר'ה שיש בעיה, מרוויחים טוב, אבל אין להם תשוקה, הם לא מאושרים. כן. בגיל 40, 45, שזה עוד 20-25 שנה לפנסיה, עכשיו, עד שהם הגיעו ל-60-70, לך תדע מתי שתהיה הפנסיה, אתה מבין, זה בכלל לא... מה אתה מציע להם במקרים האלה? אני מכיר לא מעט אנשים כאלה. אורן, מה שדיברנו היום על זה, זה בעצם לעשות חזור על התחילה שלנו. כן, שיקשיבו לפודקאסט. בדיוק. לא, אין משהו חדש, זה באמת אין משהו חדש. אבל אני רוצה לציין לפני שאנחנו, כן, אני רואה שצריך לסיים כבר. יופי של הדבר הזה, אנחנו דיברנו כאן ממש כללי מאוד. כן. אבל אני רוצה להגיד לכל המאזינים שאנחנו דיברנו על הכללי, אבל כמו בכל כלל, אם הוא נכון, אבל ככה זה, מבחינתי זה נכון מה שאני אומר על זה, כן? אפשר להתאים את זה לכל כלל ספציפי. כן. זהו, זה מה שאני רציתי להגיד. לכל בן אדם ספציפי יש עולם שלו, והכלל הגדול הזה אפשר להתאים לתוך דיברנו בגדול על החוקים בעצם, על הכללים, וכל אחד צריך לקחת את זה אינדיבידואלי, לחקור את עצמו, להיכנס פנימה ולמצוא את התשובות. נכון. וואו, רומן, תודה רבה על הזמן, היה לי ממש כיף איתך. גם לי. אני כל הזמן לומד עוד ועוד. גם לי. תודה לך שנתת את הבמה. בכיף, אני חושב, אני קיבלתי ממך, כמו שאמרתי, הרבה לאורך הדרך, והיה חשוב לי באמת שגם ישמעו אותך, שאולי נוכל להשפיע, ואתה תוכל להשפיע, לשתף אנשים אחרים מהידע המקצועי ומהניסיון שעברת בחיים. עיקר שזה יעזור לאנשים, אנחנו עמדנו במשימה שלנו. בדיוק. כמובן. אז מי שרוצה להשתפר, גם יכול לעשות ספורט, להתאגרף, אפשר למצוא שם הרבה דברים מעבר רק פאנצ'ים והמכות. הכל אני רציתי להגיד, זה עוד פעם משפט אחד ממש, אני מבין שזה כבר גלש מהזמנים. איך אפשר לקשר שני עולמות? אני תמיד אומר לחבר'ה, בעולם המוזיקה, אורן, אתה בעולם המוזיקה אחד מהמובילים כאן בארץ, כמה תווים יש לנו? 7 תווים. כן. אין ספור ליצירות. אין ספור ליצירות, תסתכלו, אין ספור ליצירות. אותו דבר אני אומר, כמה מכות יש? אני זוכר. 6 מכות. זה חוק, מגל, מכה ישירה ואפרקט. טוב, זה יד אחד, וגם יד שנייה, טיפה זה שונה, כי זה יד קדמית, יד אחורית. 6 מכות. נכון. אין ספור קומבינציות, אין ספור. לכן אני אומר, זה הדברים משני עולמות השונים. תשמע, תקשיב למוזיקה במכות, כאילו ככה. תהיה ב... כי מוזיקה זה הבסיס להכל. זה קצב. קצב זה בסיס לכל הזה. תלחין את המכות ככה בעצם. צודק. מדהים, מדהים, מדהים. צודק. יופי רומן, תודה רבה. תודה לך אורן, תודה לך. אנחנו נהיה בקשר בהמשך, אולי תמשיך גם ללמוד, להתעדכן, ונביא אותך לעדכונים בהמשך. כמובן. לראות איך אנחנו ממשיכים את ההתפתחות. The Foreign Bar Con Show.
תודה.